מהמדור יחו, אמה ישיבה. שרענת זה נדר הישיבה, תה איתו. תמור נבליחה, תן לו כאן קודם בקומידה. הרכי פרטנה ויחו קומידה אין הישיבה. ויתנו ועקדה ויתנו עבוד. אל כתובה היא, אנת זה ליחו שגולה ארץ איתה. אוקיי, אל כתובה היא כמו תוריתה. כי תודה ועליך אמנו, זה לא תלונו, זה לישיבה. תלונו זה לישיבה כאיתו, עבורית האריסו, כאנו שגולה וליחו, ליחו אל ג'ו פוסו, תודו סבליך כאן הקומידה, אבא חודה, לגמה. לגמה. איגורמיו? איגורמיו. כי אז שבו שכזה שעשו את הוריד, אבל איך אז ראינו זה קומילה, פרל, וזה אמיניו, נו, קומר, כי אז שבו, תן לי לסתים. האימון שבות יעקב לדיד שבדיעבד, סיפו תפירו, תפר מתידו. תפירו למזוריה, זה מזוריה, זה לא סותקים, דיד שקס סותקים, קומר. המזוריה. אגרה, זה אגרה הוא נווה פוציון מקומידה, הבא חוזן הקמה, אידומיו, כאיסו אגרה פיזיות זה, קורתה לו פדסוס, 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 יצירה לו למר. זה נגד לא קונה. תנסס, עצה קאסו, נווה מיסמו, סטודיו, תסתן הישיבה, נו קונה, זה קנה? זה עש תומעה. אי תומעה. תנסס, זה עצה עצמתו, לא קונה. אי, תמונה פרסונה, קרק אומר, ואין לו לגנת. אוקיי, אי פוסקים לדיס, מוצו פרטקסטוס, פועל דאבלה. תפרו, עושה לא קומה, להלכה לא קומה, תרשו לו קרק אומר, דן לו, לא את הפרויבידו, זה דן לו לפרסונה, זה קרק אומר, את הקומיסיות. זה נגד, שלא פועל קורק? כן, פועל קורק. אז הנה לו נובה רציבית, כלומר. ההורה, אותו פרסונה, ספרה קנדה. אצלו הוא רסטורן, הדירו לו, אז יכול להיות שוב קרק קומידה כושר. שום קרק כושר, זה פרס הפרודי. שום טוב, מה מות עשר? בישול ישראל. פוזו, בישול ישראל. פרולמה זה את, דון דה פוסיירו נטה פוזו, פנונה עוזה. ולעוזה כקוסינה הוא נעזס, קרמה, וכקרמה, נו קרמה חלק. בית יוסף, נו חלק בית יוסף. פתאום זה סעוזה, אתנסו, זה שרף. שינו זה שרף, לספור את קוסינרו נלפוזו, תמלפוז זה שרף. אתו זה שאולה, פקט וקופלטו, זה נו כושר. כן. זה רוצה לגוביגציון, ללווה את הקלרה, לתם עד החלק, ביין ביין כס. אנטס, המזוריה, זה עם ישראל, נו קומיירון חלק בזה. ספרדים לא קומבירון חלק בזה, אלא קוסטומה זה ספרדים אין המזוריה. כפסו, חכם ובעדיה, פחות ירחוב, בית יוסף, בית יוסף, הלכה כמו בית יוסף. אינטון זוחק בית יוסף, וספר עשה פרסיון עשה חלק בית יוסף. כנראה את ישראל, תניה אקסיטו, מוצ'ו מוצ'ו פרסונס, קומה חלק בית יוסף. הפרולמה היה סון טועס, ספון טועס, זה חלק בית יוסף, תהנה מוצ'ו ניברס. הילגון הזה שאתה, את שלך, לא, אתה לא את שלך, לא את סלם. זאת אומרת, אי מוצ'ו ניברת, זה חלק בית יוסף. אי חלק בית יוסף, זה ישראל. אי חלק בית יוסף, זה ארגנטינה. אי חלק בית יוסף, זה אורוגוואי. אי חלק בית יוסף, זה ברזיל. זה מריקו, דיפרנטס. הוא נווה זו סטור והקין, הדון זה עשה שחיטה. תוכי עשה סטור. זו כן חלק בית יוסף ורדלרו. ורדלרו, כסל יור. סריו, קואטרו, אנימלס, ביין, חלק וסוסס, זה ונטי סינקו. יוכל להאמין שסוסס אביניר שמפרה, לא שבת החמוד טובלה. יוכל כל שסוסס שמפרה, לא, פסמוס, למיטה כי הוא סס ביחוד את הבן. לא נסביר עם יחיקות, הנה, חלק ומיטה. עשי את הסוס, אבל שון לא אמרו כאן, לא דיחו נאדה, פורקי סיגון מי אופיניון, את חלק וסוסס נעזרים, לא הלכה. אנון כאן לא קומר לנו ספרדים, איך הרג בית יוסף. אינטון סס, אתה אי. כואנטו זה גאי, איזה רצורה. תהיה לנו ספק, ספקה, כסייס, כיתוי מליבו. כן. אונו, סבן חלק אצל דיפו יוסף, זה חלק בית יוסף. אוקיי, לא.
No está seguro que no. Hay partes, hay porcentajes de Jalak Betosef, también a eso. Entonces, uno prefiere tomar de no es así. Ulay Jalak Betosef está kasher, como la costumbre de la mayoría de los sefaradim. Por este motivo, un Shiva, cuando estudia en el Shiva de Canción de Estados Unidos, aunque sea ellos dos, dijo siempre: come todos. ¿Por qué como todo por este seca? No, pero no puede ser persona va a perder estudios de Torah por este jumra de ahí. Otro asunto de cambio muy fuerte. Ya no era taref, eso que usted. No, la rueda no es taref, pero puede escasear, puede comer. Puede comer, comer sin problema. Pero irle jatzila. De jatzila comer después. Irle jatzila al restaurante. Ir a la jatzila de todo. Sí se puede ahí en los Estados Unidos. Si era restaurante, pues. Salió del alma, hermano. Sí. Tu abuelo así comió. Ahora, otra, el viernes a la tarde llegó una el teléfono, una mujer casi tomada. ¿Qué pasó? Ella llegó un email. ¿Qué está escrito en email? Email hace preguntas nuevas. Que ellos dijeron a ella, ¿cómo usted, que la forma como prender el Ner de Shabbat, el Ner de Shabbat, es primero Barajá y después prender Vela de Shabbat? ¿Cómo todos los Barajot? Primero Boré Peraed, después comer la manzana. Pero ella no hace así, ella hace al revés, ella prende la vela y después dice la Barajá. Entonces dijeron ahí, uno que hace al revés es Barajá de Batalá. Bajar de Batalá es pecado de la Torah, no utilizar que uno se lo que deja la Shabbat, así dice a Shohan Aroba, así dice a Rambam, así dice otro pastor. Entonces ella dijo: es que esto es mi vida, de mi mamá, de mi abuela, que era Brajot de Batalá, hacer Teshuvah, necesitas tres Yom Kippurim. ¿Qué es la Bajá en este caso? Yo voy a explicar el asunto. El primero que dijo que necesita aprender después de decir la Brajá es uno de los Jajamim más grandes de nosotros. Es Rav Hai Gaon. Rav Hai Gaon era en la Tkufa, en la época de la Geonim, antes de Arif, antes de Arama. Él dijo aprender y después. Y después, el famoso es Mario, Yaakov Weiss, también escribió de primero. Prender. Alamá dijo de así es costumbre de todos los que nadim, casi todos. Y Marán Ajidá también dijo de necesita aprender después de decir la Barajá. Y también a Benishai, y también a Mishná Burá, y también a Kafajaim. Es la mayoría de las costumbres del mundo ashkenazí y sefaradí era de prender y después de decir la Barajá. Costumbre de estas raíces que yo digo, no es 10% de los poskim que dijeron necesita hacerlo. Ahora, ¿qué pasó? Vino Jajam Ovadia y dijo, ¿por qué cambiamos? Más grande lo hicieron y dijeron otro. Pero nadie lo cambió. Él dijo, de costumbre de la mayoría del mundo es así. No es así. La mayoría del mundo es prender, después decir la Barajá. No es así. En Bagdad mismo, escrito en el Gedulot Elishar, en el Bedi de Bagdad, también dijo de acostumbrarse, que una persona acostumbrarse, ver a Masura Ben Ishai, dijo primero prender, después decir la Barajá. Y los motivos que él dijo, debo decir usted una cosa que llegó este mes, un librero chiquito, escrito ahí, de costumbre de decir Barajá sobre velas de Shabbat, es solamente tiene mi época de los Geonim. En la época de la Gemara no era Barajá. ¿Y por qué los Geonim hicieron? Porque era Karaim. El Karaim es donde está contra de tener luz. Luego se va a ver mejor que se va a hacer de no tener fuego. Para hacer contra de eso, hicieron Barajá la digna de Shabbat. Este es el motivo que hicieron Barajá. Entonces Barajá es quien inventó a Geonim. ¿Quién es uno de los importantes de los Geonim? Rav Hai Gaon. Como él dijo, primero prender y después decir la Barajá. Ahora la cosa es de Ay Alajá. ¿Por qué la Gemara no dijo, con la Barajá de Kulá, Barajá de la Tiatán, Jutmina Tevilá?
הוא כן הספיתו חוץ מן הטבילה ומן הדקת גנות שבת. כי נו אביה. נו אביה, תודה מיה נו אביה, ברכה. זה פה נסכיבים לו, פה נסכיב מוטיבה, נסכיב את הרסי. אבל הקוסטום ראהרה ותוזות איכו ראיסה שסטן כמו דוגר מוי פוארטס, אינו היה פרגונטה, וכסה פרגונטה, ראיסה כמו רבי גאון, כמו מריו, כמו תודוס, אינו היה נגדונה פרגונטה, אינו היה פרגונטה. איתו זה קוסטום ראיסה, ונסית הנוס של המנטה, אוי פרגונטו נטרסונה, זה לספוס הקביון הקוסטום ראי. ובסוד לפי הברכה זה ספוס פרנדר, זאת איכו אינו היה סביין, נסתה לגרסה רבי. כמו זה אנטס, פרימרו, פרנדר, איזה ספרד הברכה, פורצי אסר הקוסומרה, ועצי אסר האיסס, נועה רמה של ראיסס שקיטו. רבי גאון, מריו, הרמה, הממרן החידה, בן ישחי, כפחי, משנה בורה, ואותרו אולי מה זה סיין, איזה צודוס נועסטן שקיטו, צודוס סמבוי דרנדס, נסיטה סגיר קוסומרה. יום טוב גם יש עשיו, אה? En Yom Tov no es así. Pregunto, estoy preguntando, porque así decía Ben Ishay al revés. Por eso pregunto. Sí, la pregunta es muy bonita. Felicidades por la pregunta. Ahorita hablamos sobre Shabbat. Sí, pero... Yo voy a contestar, todos van a pensar sobre Yom Tov. Yo voy a contestar otro día el tema de Yom Tov. Ahorita el tema solamente es Shabbat. Una mujer que siempre ha dicho la verajá y después prendido, tiene que cambiar su actitud. Cambiar, cambiar. Tiene que cambiar su actitud. Tiene que cambiar. No es costumbre de ella, ella no puede hacer novedades. Es costumbre de... No, pero la su mamá, abuela. Su abuelita sí prendía. No, se pregunta a la abuelita. Mejor pregunta a la mamá de la abuelita.